היי, אני מרי, ואנחנו באתר מפתח התקציב. בסרטון הזה נדבר על השתנות התקציב במהלך השנה, על העברות תקציביות. בואו נתחיל עם תקציב הביטחון. נכתוב בחיפוש החופשי, תקציב הביטחון. נכנסנו לתקציב הביטחון, שנמצא במשרד הביטחון, תחת ביטחון, ומה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים למעלה שנים, תצוגה לפי שנים. ואנחנו יכולים לקרוא שמתחילת שנת 2016 הוגדל תקציב זה מכמעט 55 מיליארד שקלים, 54.9 מיליארד שקלים, ל-58.7 מיליארד שקלים. ועדת הכספים אישרה ארבע העברות. מה זה אומר למעשה? בואו נסתכל על הגרף. אז אנחנו רואים כאן שנים, אם מותחים את הפס הזה, אפשר לראות תצוגה יותר רחבה, של יותר שנים, ובואו נבין מה הקווים ומהם הם הצבעים. נסתכל על שנת 2014. אם עומדים בתחילת השנה התקציבית, יש לנו פה מספר, שהוא בצבע ירוק, וכתוב ספר התקציב. זהו למעשה התקציב שמאושר על ידי הכנסת, עליו אנחנו קוראים בעיתון, שומעים ברדיו. זה התקציב שחברי הכנסת הצביעו עליו, וזה התקציב שכולנו מכירים. 50 מיליארד שקלים. ככל שהשנה מתקדמת, אנחנו רואים פתאום קפיצה בצבע כתום. מה הקפיצה הזאת אומרת? היא אומרת שהייתה תוספת לתקציב, הפעם 33.5 מיליון שקלים, ולמטה אנחנו יכולים לראות שזה קצת יותר מ-14 אחוז תוספת מעבר לתקציב 2014. זה אומר שבמהלך השנה, התקציב גדל מאיזושהי סיבה, כי היה פרויקט ש... שלא תוקצן נכון והיה צריך תוספת, כי היה מבצע צבאי שהיה צריך תוספת תקציב עבורו, או מכל סיבה אחרת. בואו נמשיך עם הגרף. יש כאן קיצוץ קטן, אנחנו רואים קיצוץ של 11.8 מיליון שקלים קיצוץ, ושוב, כאן אנחנו רואים שוב תוספת, ושוב תוספת. וקיצוץ קטן, ועוד תוספת ועוד תוספת. בואו נגיע לסוף השנה, וכאן בצבע סגול אנחנו רואים את ההוצאה בפועל. כלומר, ראיתם שבצבע ירוק יש לנו 50 מיליארד שקלים. זה מה שהיה תקציב הביטחון ההתחלתי בתחילת השנה, ובסוף השנה הוא עמד על 65 מיליארד שקלים. כלומר, 15 מיליארד שקלים יותר מהתכנון הבסיסי. שאנחנו רואים כאן במספרים בכתב בצבע שחור, שזה 35.6% אחוז, 35 אחוז יותר מהתקציב כמו שאושר בתחילת השנה. מה זה אומר? שהתקציב השתנה הרבה מאוד במהלך השנה. נוספו לו 15 מיליארד שקלים. זה המון כסף. 15 מיליארד שקלים. והאם הציבור שומע על זה? האם הציבור יודע על זה? רק אם אנחנו ממש עוקבים אחרי... ועדת הכספים ותשדירי הכנסת ומה שקורה שם. ולכן חשוב לדעת ולהבין איך עובד תקציב המדינה, וזה מה שהאתר הזה מאפשר לנו לראות. לראות ממש מהו היה התקציב בפועל שהשתמשנו בו. בואו נראה מה עוד רואים כאן. אז קודם כל אם אנחנו לוחצים במקום שאנחנו עומדים בו, אנחנו רואים למה היו התוספות או הקיצוצים. כאן יש ממש פירוט, טקסט שמסביר כמה כסף התווסף, מתי ומדוע, ויש כאן רשימה של כל ההעברות התקציביות של כל השנים. אם נחזור לגרף, אז אפשר לראות כאן עוד משהו. אנחנו יכולים לראות תצוגה של כל השנים. מושכים את הפס הכחול. ואנחנו יכולים לראות כאן מגמה מסוימת. אנחנו יכולים לראות שמשנת 2009 בעצם יש את הקפיצות האלה. כי תקציב המדינה, תק, סליחה, תקציב הביטחון קופץ כל פעם לקראת סוף השנה. אז בשנת 2009 הוא קפץ ב-27%, מ-46 מיליארד שקלים ל-55 מיליארד שקלים. אז בשנת 2009 הוא קפץ ב-27 אחוזים מ-46 מיליארד שקלים ל-55 מיליארד שקלים. זה 9, 9 מיליארד שקלים תוספת. בשנת 2010 אנחנו רואים שוב את הקפיצה הזאת. כלומר תקציב הביטחון כל שנה גדל, הוא בעצם כל שנה הרבה יותר ממה שהכנסת מאשרת. זה קורה שוב בשנת 2011. וכך זה חוזר על עצמו. אז אפשר להסיק הרבה מסקנות מכך, ויותר מכל אנחנו מבינים את החשיבות של מעקב אזרחי אחרי התקציב ואחרי השינויים שמתרחשים בתקציב במהלך השנה. עד כאן על העברות תקציביות, נתראה בסרטון הבא.